בוקר טוב, יום שישי, פרשת תרומה. ועשו אהרון עצי שיטים, 2.5 מטר אורכו, 1.5 מטר רוחבו, 1.5 מטר קומתו. בכל הכלים לא מצאינו שמידת האמות שלהם תהיה במידת חצי אמה מכל צדדיו, גם באורך, גם ברוחב, גם בקומה. זולת בארון, ולא ייתכן שבא זה בלא כוונה. ואפשר לומר, כי כמבואר במאמרים קודמים, כל עניין הארון רומז לתורה, מפני שהלוחות שמורים בו. ולפי זה קרוב לומר, כי מידת המחצה בו באה לרמז שהחכם עם כל חוכמתו לא יחשוב כי כבר הגיע לשלמות החוכמה של התורה, אך תמיד הוא במצב של מחצית חוכמתה. על דרך הלשון, נקוט פלגה בידיך, כך חצי. יען, כי התורה ארוכה מארץ, מארץ מידה, ואין בכוח אדם להוציא שלמות מוחלטת, והשלמות המלאה היא רק עניין שמיים. וקרוב עוד לומר, כי על כן יקרא החכם בשם תלמיד חכם, ולא סתם חכם. משום דה החוכמה השלמה והאמיתית תתייחס רק לכוח אלוה במרום. והאדם החכם הוא רק בערך תלמיד לכוח האלוקי הזה. ומטעם זה יכונה הקדוש ברוך הוא בשם חכם הרזים, מפני שכל רז לא נעלם ממנו, ואין זה בכוח אנוש. ואשר על כן אמרו חז"ל, שהחכמים נקראו בעלי אסופות, על שם שיושבים אסופות אסופות ועוסקים בתורה. הללו מתאמים, הללו מתארים, הללו עושים, הללו מתירים, הללו פוסטים, הללו מכשירים, והרי זה עד מוכיח. כי אפשר לאדם להגיע לקץ חוכמת התורה. יען, כי אם כן, לא היה בא במחלוקת בדעות. במעיון זה פירשנו לשון החכמים ביבמות, שמר אחד לחברו, אשריך שזכית לשם, ועדיין לא הגעת לרועי בקר, ושיב לו זה, אפילו לרועי צאן לא הגעתי. וביארנו הדברים, למעלה בפרשת ויגש, כי במלצות אלו כיוונו שניהם לקושי ההשגה בחוכמת התורה. לכן תמיד אנחנו בבחינת חצי. וציפתה אותו זהב טהור מבית ומחוץ. בכל הכלים שבפרשה לא מצינו פרט זה לצפותם זהב מבית ומחוץ, רק כאן בארון. ואחרי כי כידוע הארון מרמז לתורה ולתלמידי חכמים, כמו שכתבנו למעלה, מפני שהוא היה מחזיק בתוכו את הלוחות שהם יסודי התורה, לכן אפשר לכוון טעם ציפוי אהרון בזהב טהור מבית ומחוץ לרמז על תלמיד חכם שצריך להיות תוכו כברו, כי כמו שמבחוץ הוא מורה אמונה, צדק ויושב, בר לבב וניקיון כפיים ושאר מידות טובות, מפני שהוראה זו היא תעודתו וחובתו, תעודתו זו מטרתו. כך צריך להיות שכל אלה המעלות והמידות יהיו שמורים גם בליבו, בפנים נשמתו. כמו שאמרו מסכת יומא, כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו, אינו תלמיד חכם. ובלשון זה חסרים שני עקרים אשר בלעדיהם אין מבואר טעם. סמך מאמר זה על הלשון מבית ומחוץ תצפנו. בכל אופן משהו אחד חסר. האחד, כי הציפוי להיות זהב, וזה שיהיה תוכו כברור במעלות כמעלת הזהב. והשני, כי הציפוי הזה ארי בארון. למה זה דווקא בארון? ולתלמיד חכם יש יחס עם הארון המתייחס לתורה, על פי זה שבו מונחים הלוחות. כלומר, כמו שבתוך הלוחות יש תורה, כך בתוך התלמיד חכם יש תורה. ואין רש"י שהוסיף ביאור מן הציפוי זהב, אבל מיחס התלמיד חכם עם אהרון לא ביאר. ויחס זה מפיץ באור על יקרא המאמר. ועל דרך המאמר הנזכר שכל תלמיד חכם שאין תוכו כברו אינו תלמיד חכם, פירשתי את הפסוק לא יערכנה זהב וזכוכית. אשר לפי ביאור חז"ל, אירי במעלת התורה ולומדיה, ולכאורה מה שהייחוד זכוכית לזהב הוא שניהם תלמיד חכם. אך רוצה לומר דומנם גם זהב שהוא הדבר היותר יקר וחשוב בעולם, לא יערכן על התורה ולומדיה רק אז, אם היא כזכוכית, שהתלמיד חכם נראה תוכו כברו כמו שרואים בכלי זכוכית. אבל לא אם מבחוץ יופיע אור ובקרבו יכונן חושך.
וזהו מכוון ומקביל למאמר, כל תמיד חכם שאין תוכו כבור, אין לא תמיד חכם. מה שם, העתיקו לעניין דאי רשם, את המשך כל הלשון, לא ירחן הזהב וזכוכית תמורתה קליפס, ופרשו דאי רי במעלת התורה. וביארו, אלו דברי תורה שקשים לקנותם כזהב, וקליפס, וקליפס, ונוחים לאבדם ככלי זכוכית. והנה הרעיון המוסרי הצפון במילים אלה אמנם נעים ויקר מזהב ומקליפס, אך אינו מבואר. ולפי ביאור זה היה לפסוק להסמיך כלי פז לזהב, ולא אומר, לא ירחן, זהב הוא כלי פז. אך אפשר לומר, על פי מה שאמרו בירושלמי, בברכות מצאו כתב במגילת סתרים, אולי הכוונה לשון משנת חסידים שאספו מאמרים ועניינים שונים במידות והנהגות. כתוב משם התורה, אם יום תעזבני יומיים מעזבקה, משל אישה שהייתה ממתנת לאיש, כל זמן שהיה בדעתו לישאין עלה, הייתה יושבת וממתנה. ממתנת לו, כיוון שהפליג דעתו ממנה, הלכה וניסית לאחר. וזהו שאמר הפסוק לו, ירחן הזהב וזכוכית אלו דברי תורה שקשים לקנותם כזהב, ונוחים לאבדם ככלי זכוכית, ועוד יותר קשה לקנותם לזה שהזהבה ואחר כך רוצה להמיר את העבודה ולעסוק מחדש בתורה. וזה יותר קשה ויקר מכלי פז, שהוא יותר חשוב מסתם זהב גרוטאות. ולאהבת הקיצור כללה הגמרא ביחד, שקשה לקנותם כזהב וכחלי פז. כזהב בהתחלה וכחלי פז אחרי שהיא מירה בחולין. שלום שלום.